טוב, בשם השם נעשה ונצליח. <מח> תמיד אני שמח לבוא לכאן, כל פעם לבוא לפה מחדש. מושב בן זכאי, ידידנו היקר, רבי אפרים, ואחיו רבי אברהם, שזוכים ומזכים לזכות את הרבים, הקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות ליבם לטובה. <מח> ובכן רבותיי, אנחנו נמצאים ערב שבת קודש, ערב שבת הגדול. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברוך השם שאנחנו נמצאים כבר כשבוע לפני חג הפסח. אז קודם כל נפתח איתכם בחידוש מעניין שעלה לי מקרוב, שייתכן, נקודה ראשונה שאני רוצה להגיד, ייתכן שכל מי שנפטר בחודש ניסן ונקבר בחודש ניסן ניצול מחיבוט הקבר. האמת שהחידוש שאני אומר זה חידוש שלי ולא חידוש שראיתי בקדמונים אבל אני לא אומר את זה סתם כסיסמה אני רוצה להביא אסמכתה מה אסמכתה לדברים שאני אומר? כי ייתכן למה? כי כבר אני ארחתי בשיעורים אחרים שהגאון הקדוש רבי עובדיה עדייה בעל השאלות ותשובות יסכיל עבדי כותב בספרו וייקח עובדיהו שכל מי שנקבר בחו, בראש חודש אז כמו שהגיהינם שובט בראש חודש, אותו דבר גם כן הוא ניצול מחיבוט הקבר. אם כך, הרי השל"ה הקדוש ועוד מסבירים שכל חודש ניסן הוא בגדר ראש חודש. שהרי כתוב החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. אז אם החודש הזה לכם כל חודש ניסן הוא בבחינת ראש חודש, ממילא, כמו שבן נקבר בראש חודש, ניצול מחיבות הקבר, כך אדם שהוא נקבר בחודש ניסן, גם ניצול מחיבות הקבר. על דרך מה שכתבו האחרונים, שכל מי שנפטר בשנת השמיטה, גם ניצול מחיבות הקבר. למה? כתוב בפסוק, ושבתה הארץ. אז אם הארץ שובטת, כמו שכתוב בפרשת בהר, אז היא שובטת לא רק לעניין מלאכות הקרקע, אלא גם לעניין עונשים שהקרקע עושה. כמו שכתב בזוהר הקדוש, על העניין של חיבוט הקבר בזוהר ויקל דף קצ"ט ובזוהר בנסו גם כן בדף אה, קכ"ו אז גם פה וגם פה רואים את העניין שיש שם שבעה דינים אחד מהדינים זה דין של חיבוט הקבר זה, חיבו, זה דין רביעי שבתוך השבעה דינים שעוברת על הנשמה מהרגע של שעת יציאת הנשמה בר מינן אז כמו ששם כתבו שבשבתה ארץ בשנת השמיטה לא שולטת הדינים בקרקע על אותו משקל גם כן אם יורשה נאמר גם כן שבראש חודש אין חיבוט הקבר כמו שהגינם שובת וזה כבר כותב הרב עובדיה הדעיה המקובל ראש ישיבת המקובלים בית אל אז אני מוסיף ואומר אם אנחנו אומרים שכל חודש ניסן יש לו דין של ראש חודש שנאמר, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודשים אז כל החודש יש לו את הקדושה שתופסת את קדושת ראש חודש ממילא אין חיבוט הקבר לפי זה יותאם לנו דברי הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"א ודברי הזוהר הקדוש בפרשת משפטים בדף רכ, ק"כ, שהזוהר הקדוש אומר גם כן שבניסן יגלו ובניסן עתידין להיגאל דעת רבי יהושע כך לא כדעת רבי אליעזר שבתשרי ניגלו ובתשרי עתידין להיגאל אלא דעת רבי אליעזר, אלא דעת רבי יהושע שבניסן יגלו ובניסן עתידין להיגאל ממילא זה הסכמת, כמו שכותב הר"ן בדרשותיו בסוף הדרוש השלישי, שככה נפסק להלכה, כמו שהגמרא אומרת בראש השנה בדף י"ב. גם יש לנו לזה אסמכתא בדברי הזוהר במשפטים בדף ק"ק. ממילא יוצא לנו הלכה שבניסן עתידין להיגאל. אם בניסן עתידין להיגאל, זמן של גאולה זה לא זמן של צער, זה זמן של שמחה. אם זה זמן של שמחה, כמו שאנחנו יודעים שכתוב במסכת סופרים פרק כ"א, שכל החודש הזה יוצא בקדושה, שבחודש הזה עתידים עם ישראל בעזרת השם לקבל את בית המקדש יורד מאש מלמעלה. לא סתם, הרי עם ישראל שהיו במצרים סבלו סבל קשה. <מדרש> כתוב במדרש ויושע, המדרש כותב, מלמד שכל אחד מהעם ישראל היה צריך להרים 400 לבנים כל יום. כותב רבי אלעזר מגרמזיה בספר הרוקח, הוא נותן לזה סימן מהפסוק. כתוב בפסוק שמה שמתחת סבלות מצרים, נכון? שם בתחילת פרשת וירא, שכתוב שמה והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי והבאתי אתכם, שמה כתוב מתחת סבלות מצרים. אז אומר הרוקח, אם ניקח את המילה סבלות, איך כתוב בתורה? סמך ב' למד תו. תחלק את זה לשניים, סבל. הם היו צריכים לסבול, להיות סבלים, סבלת, להרים 400 לבנים כל יום. כולנו משפצים את הבתים, או כולנו שיפשנו את הבתים. Hey, לפעמים, אתה יודע, האדם הוא משפץ לבד, לפעמים הוא מביא איתו עובדים. תנסה להרים בלוק, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, אנחנו לא תאילנדים ברוך השם. <laughs> אתה יודע מה זה? 400 לבנים כל יום ויש איתה... יש גרסה שאומרת 600 לבנים היו מרימים כל יום. זאת אומרת, השעיבוד הקשה שהעם ישראל השתעבד במצרים, הוא היה סבל נורא ואיום. הקדוש ברוך הוא אבל נותן לנו מתנה. אחרי כל סבל, בוא העולם נותן לאדם נחת. אחרי שעיבוד, יוצאים לגאולה. אחרי עבדות, יוצאים לחירות. אנחנו רוצים עכשיו, ערב שבת הגדול, להכין את הלב שלנו שנהיה ראויים שהשכינה הקדושה וכל פמליה ידילה, שכמו שכותב הזוהר הקדוש הזוהר הקדוש אומר שהשכינה כך כותב הזוהר בפרשת בו בדף מם עמוד ב אומר הזוהר הקדוש שהשכינה הקדושה כל פמליה דילי יורדת למטה לשמוע איך אנחנו מספרים בסיפור יציאת מצרים בשביל שאנחנו נזכה להיות ראויים לשבת מול שולחן ערוך שולחן ערוך כמו שכותב מרן בשולחן ערוך בסימן ת״ב סעיף א יהא שולחנו ערוך מבעוד יום זה השולחן ערוך השולחן ערוך למעלה מי שהולך לפי השולחן ערוך לפי מרן השולחן ערוך אז יהיה לו שמה שולחן ערוך למעלה, לעתיד לבוא, יזכה גם לשבת בשולחן הארוך של סעודת הלוויתן והיין המשומר בענביו, כי המצה שאנחנו אוכלים אותה בליל הסדר והיין של ארבע כוסות והבשר שאנחנו אוכלים, כל זה רק מרמז לסעודה לעתיד לבוא. לכן הקדוש ברוך הוא כבר יושב איתנו בליל הסדר לשמוע איך אנחנו מספרים ביציאת מצרים. לא סתם אנחנו אומרים ביציאת מצרים, אנחנו אומרים בהגדה וכל המרבה לספר ביציאת מצרים, הרי זה משובח. כתוב המקובלים מה זה משובח? משובח בפמליה של מעלה, משבחים אותו, מפארים אותו. אנחנו גורמים נחת רוח לבורא ברוך הוא בזה שאנחנו מספרים את הסיפור יציאת מצרים כהלכתו, ולא רק לוקחים את האגדה וקוראים את הטקסט של האגדה. לפי רבן גמליאל, מספיק שאמרת, פסח מצאו מרור כבר יצאת ידי חובה, אם אתה מחפש לצאת ידי חובה. לפי שיטת חלק מהראשונים בזה שאמרת קידוש, אמרת שם זכר ליציאת מצרים וזכרנו את יציאת מצרים, כבר יצאנו ידי חובת הסיפור יציאת מצרים. יש כל מיני שיטות בראשונים. אנחנו לא מחפשים איך לצאת ידי חובה. אנחנו רוצים לצאת ממש מהודרים מהלילה הזה. זה לילה שיש בו מטען כזה רוחני, קדושת ליל הסדר. לילה שהוא, לילה כיום יאיר כחשיכה כאורה, כך כותב הזוהר הקדוש בפרשת בו בדף ל"ט עמוד א', הזוהר הקדוש אומר שהלילה הזאת אין לה דין של לילה, יש לה דין של יום! מלמד, אומר אזור הקדוש העם בבורדף ל"ח, מלמד שהאירה להם השמש כתקופת עמוז, לכן לא קשה הקושייה שרבותינו מקשים, איך עשו ברית מילה בלילה, הרי כתובו ביום השמיני, עמול בשר עורלתו, וגם מילה שהיא לא בזמנה צריך לעשות אותה ביום. התשובה, אחד התשובות לזה, היות והלילה הזאת, ליל פסח, היה לזה דין של יום ולא דין של לילה. ראו שמש כבתקופת עמוז. אותה השפעה אומר רבנו הארי, וכך כותב אדוננו הגר"א והרמח"ל, שאותה השפעה שהקדוש ברוך הוא העיר לעם ישראל בשעה שיצאו ממצרים בשנת בית אלפים, תו מ"ח, עם ישראל יצאו ממצרים לפני שלושת אלפים? שלושת אלפים? שלוש מאות? שלושים וארבע שנים בדיוק פחות שבוע עכשיו אנחנו עם ישראל יצאו לראשונה ממצרים עם ישראל ערכו את ליל הסדר עם ישראל היו בהנהגת משה רבנו ואהרון הכהן שהנהיגו את עם ישראל למופת אנחנו עם הנבחר קדוש ברוך הוא קרא לנו להיות לא עם סגולה אנחנו היהלומים של בורא עולם קדוש ברוך הוא חנן אותנו בלילה כזאת מהירה אנחנו יכולים לשבת מול הסדר הזה ולקחת מטען רוחני משאבים אדירים קדושים לכל השנה כולה. הלילה הזו כותב הגאון רבי יוסף חיים בספרו בן איש חייל בדרשותיו לשבת הגדול שכבר קדושת שבת הגדול היא מאיר בה העניין של בעשור לחודש לקחת את השה. והעשור לחודש של ניסן הוא דוגמת יום הכיפורים. כמו שיש לנו את חודש תשרה שם יש לנו את עשירי מקודש, כך אומר הגאון רבי יוסף חיים, כל שנה שמגיע השבת הגדול, גם אם זה לא בתאריך של להיות בניסן. ההערה של שבת הגדול שהייתה אז, בעשירי לחודש, מאירה אותה הערה, כמו שם הייתה הערת כיפור, כך גם פה יש לנו הערת כיפור, תוספות כותבים בעבודה זרה בדפי עמוד ב', שלכן היו לוקחים את השה כמה ימים לפני לבקר אותו מהמומים, נו זה הקורבן, אבל מה עם המומים של הלב שלנו? מה עם המומים של הנשמה שלנו? איך אנחנו מתארים אותם, מה שקורה בספרו של מרן החידה בשמחת הרגל ובשאר סבריו הקדושים? רואה איך הוא לקח את כל הלכות הפסח. איך שהוא לקח את כל הנושא של הגעלת הכלים, והליבון, וטבילת הכלים, ובכלל כל קדושת ליל הסדר שהכל בעצם רומז לבעך את החמץ, הוא יצר רק, מה שכותבת הגמרא במסכת ברכות עד י"ז עמוד א', רבי אלכסנדרי אומר יהי רצון מריבון עלמא, ריבון העולמים גלוי וידוע לפניך, שרצוננו לעשות רצונך. אבל השאור שבעיסה מעכב, כותב שם רש"י בברכות י"ז עמוד א' למעלה, יצר הרע מחמיץ את לבבנו. יצר הרע מחמיץ את לבבנו, כמו שכותב תשובות הרדב"ז על קושיית התוספות בפסחים דף ב' עמוד א' ועוד ראשונים. שמקשים, לא ראינו שאדם שיש לו מאכלות אסורות בבית מצווה לקחת אותם ולשרוף אותם? אדם יש לו חזיר בבית, חוץ מכבודכם. יש לו בשר וחלב בבית, מה הוא צריך לקחת את זה עכשיו ולבער אותו? לא, הוא לא חייב לבער את זה. ואילו חמץ? לחם, פת, מזונות, כל הדברים שהם שייכים לאיסור חמץ, אדם מצווה לבוא ולבער אותם, למה? אז תוספות כותבים כמה תירוצים, אחד מהם. תוספות אומרים שמזה אדם בדיל ומזה אדם לא בדיל. כלומר, מאכלות אסורות כל השנה אנחנו נזהרים. אז באמת לא ניכשל גם כשנראה את זה במקרר. אבל חמץ, אנחנו לא בדילים מזה, כל השנה אנחנו רגילים, אז אולי בפסח, אולי גם החס ושלום בנאדם יכול להיכשל. אבל הרדב"ז אומר בתשובותיו של לשון, שדברי באו ואמרו לנו לבדוק את החמץ, לבער את החמץ, פירושו של דבר, בחורים ובסדקים לרמוז על יצר הרע שמחמיץ את לבבנו. ובמקום שיש יצר הרע, כמו שאומרת הגמרא במסכת פסחים, בדף כ"א עמוד א', רבי יהודה אומר אין ביעור חמץ אל שרפה, לא יעזור שום דבר. אתה יכול אולי לפזר אותו, לזרוק אותו לים, כל מיני דרכים, אבל אתה רוצה לשרוף? לבער את החמץ? אין ביום חמץ אלא שריפה. מה זה שרפה? זה להידבק בתורה הקדושה. הלא כה דברי כאיש נאום השם. באותו דרך הולך גם כן בעל הספר טור ברקת, רבנו חיים הכהן מרם צובע, תלמידו של המערכו. באותו דרך הולך גם כן גון המקובלים שחי לפני כ-300 שנה, רבי ששון מרדכי שנדוך, מגדולי חכמי בבל בספרו דבר ואיתו. כמה חכמים, כולם הולכים באותה דרך. והכל זה להגיע בעצם לנקודה שאנחנו נגיע לליל הסדר, להיות מוכנים טוב, לא סתם. כשלוקחים את הקערה ומסדרים אותה, כל הספירות העליונות נמצאות שם. תקראו ספרי צדיקים, מה כתוב שכשהיו מסדרים את הקערה, איך היו בוכים בשעת סידור הקערה. תגיד לי, ואני שואל אתכם, מה לסדר את הקערה ולבכייה? <laughs> אלא הקדושה. הרשפה על היבט, יא, הגיע עכשיו ליל הסדר, אתה יודע מה הולך פה, לוקחים קערה ושמים בה חסד וגבורה ותפארת ונצח ועוד ויסוד ומלכות. אתה יודע מה זה כל הספירות שיש לנו פה? יש לנו שלוש מצות, זרוע, ביצה, מרור, חרוסת, כרפס וחזרת והקערה זה סוד ומלכות. לכן הגאון רבי חיים פלאג'י כותב בספרו חיים לראש, שטוב שבעל הבית לוקח את הקערה ושם ומסובב את זה על ראש המסובים. הוא אומר למה? שיחול עליהם כל עשר הספירות. כל הקדושה, הקערה שאתה לא שם אותה, מי שנוהג סל. מי, כל אחד, מה שנוהג, אבל אותה הקערה, אותו הסל שיש לך שם, זה יש בזה סודות עליונים, כל עשרת הספירות אתה מתברך. כי המדרש כותב בפרקי דרע בן עזר, פרק ל"ב, שכשיעקב, כשיצחק אבינו רצה לברך את עשיו, שאל אותו, בני, אבא, למה אתה רוצה לברך אותי? מה יום יומיים? אמר לו, בני, שהיום בלילה טללי ברכה פתוחים. תראו פרקי דרב אליעזר, פרק ל"ב. וכך שיטת הזוהר הקדוש בפרשת תולדות, בדף קמ"ב עמוד א' למטה. לא כדברי הזוהר הקדוש בפרשת אמור, בדף צד"ט עמוד ב', ששם הזוהר הקדוש כותב, ודומה לזה בפנחס רנ"ח. שלוש דעות בזוהר הקדוש, מתי יעקב אבינו קיבל את הברכות? דעה אחת אומרת בזוהר הקדוש שזה היה ביום כיפור? דעה אחת אומרת ש ודעה שלישית אומרת שזה היה בליל פסח וכמו מרן החידה בניצוצי אורות בהגאותיו שם בזוהר פרשת אמור אות ב' העיר בדברים והוא כותב שיש הבדל בין המעשה הגשמי לבין המעשה הרוחני יש את הגשמיות, מתי הוא הביא לו אוכל? יש את ההשפעה האלוקית, מתי היא נשפע? אבל לכל הדיברות, גם לפי הזוהר בפרשת הלדות קמ"ב וגם לפי פרקי רב אליעזר פרק ל"ב הזוהר הקדוש אומר, גם בתולדות וגם פרקי דרך רבי אליעזר, שניהם הולכים באותו מהלך, שאותו הלילה משערי שמיים נפתחים, כותב רבי יעקב עמדין בסידורו ביעבד, שכל ילד שזכה שההורים שלו בחיים ילך אליהם לחגוג איתם בליל הסדר, לקבל מהם ברכה באותו הלילה. למה? כי תללי ברכה נפתחים. אתה יודע מה זה שערי שמיים נפתחים? איזה אור גדול יורד מהשמיים? ולפי רבותינו המקובלים תדעו שיש לנו חיצוניות ויש לנו פנימיות. יש אורות שמתגלים בשעת התפילה, איך שמגיע פסח, צאת הכוכבים, כבר יורד אור עליון מלמעלה. ויש לנו אחר כך עוד שלב, זה עריכת ליל הסדר. איזה אורות יותר גדולים בלילה הזה? האורות שיורדים בתפילת ערבית? או האורות שיורדים בשעת ליל הסדר עצמו בעריכה? כולם יגידו ליל הסדר, אבל רבנו הארי לא כותב כך. ורבנו הארי כותב שהאורות שיורדים בליל הסדר זה לא בבית שלך שאתה עושה את ליל הסדר. האורות הגדולים יותר זה כשאתה בא בבית הכנסת ומתפלל תפילת ערבית, בתפילה עצמה, בהלל שאתה אומר הלל גמור. הלל בברכה, אז יורד לך אור עליון. וכל שנה אני אומר את זה בשבת הגדול, ואני אומר לכם את זה עכשיו כבר ערב שבת הגדול. שהגאון, ראש המקובלים בירושלים, רבנו השדה, רבנו שאול דואק, הכהן עליו השלום, ככה מעיד ארי אז, מרגליות בספר שלו. הוא אומר שכל שנה היו מתפללים שם גדולי המקובלים בירושלים, יחד עם השדה. רבי יעקב מונסה עליו השלום, ועוד גדולים ומקובלים שהיו יושבים איתו בתפילה. וקודם התפילה, בליל פסח, כולם לבושים לבן, כולם עם המצנפות, לא ככה מגבעות של אירופה, ממש, הלבוש האמיתי. יושבים כל המקובלים וכל החסידים הקדושים, לפני תחילת התפילה, דופק הרב השדה עליו השלום, דופק על השולחן, ואומר להם רבותיי, למי הוא מדבר? למקובלים, למכוונים, לגדולים, תשקיעו. כל מאמץ הכוונה שלכם בתפילה יותר מליל הסדר, יותר מהלילה שאנחנו הולכים לעשות את הלילה. למה? כי לפי רבנו ארי האורות הגדולים יורדים בשעת התפילה יותר מאשר האורות שיורדים בשעת עריכת הסדר. וככה התפילה הייתה מתנהלת לה בליטה, בכוונה, בניגון. ברוב עם הדרת מלך, ליל הסדר, אדם בא לתפילה, אדם יבוא כולו רענן, כולו שמח, וגם על השולחן כשאדם יושב, אז קודם כל בתפילה לא למהר. תפילת ערבית של ליל הסדר לא למהר. תפלל אותה בכוונה, בניגון, בשמחה, ואחר כך כשהוא מגיע לבית, ממש כמו מלך, יש כאלה באים לבית, מורידים את החליפה, מורידים את החולצה, מורידים את העניבה שהיא לא תתלכלך. ליל הסדר אל תוריד את הבגדים. ליל הסדר, בני הורין. תשב על יד השולחן עם הבגדים המיוחדים, מי שיש לו חלוק מיוחד, לכבוד ליל הסדר, אה, נו, הנה מה טוב ומה נעים, יש כאלה נוהגים, בפרט אחינו בני אשכנזים, גם חלק מבני ספרד, ללבוש קיטל, ללבוש בגד לבן. למה? כי הוא בן חורין, והוא מתנהג כמו מלך, אז שלא ירום לבבו, אז יזכור את יום המיטה. אבל יש, יש טעם אחר בפוסקים גם, בסימן תו ע"ב, שלמה ילבש את זה? בגלל שהוא מלך, בגלל בשביל להרגיש בן חורין. וכי אדם שהוא אומר לך, תשמע, אני לא מרגיש שאני יכול להסב. אני לא מרגיש שזה בן חורין בשבילי. זה צער בשבילי. וכי הוא פטור מהסבה? הוא לא פטור מהסבה. קטנים, ראינו בראשונים, שפטרו אותם משתיית יין, כי הם לא שמחים בזה. כך כתוב בראשונים בפסחים, בדף קט, קח עמוד ב, קט. אבל, זה קטנים, אבל לא מבוגרים, לא גדולים. לכן ההכנה שאנחנו צריכים... להכין את עצמנו, תודה. להכין את עצמנו ללילה רבותיי, לילה הקדוש ביותר, לילה מיוחד מאוד, בשביל שאנחנו רבותיי נזכה לקיים את הלילה הזה כהלכתו, ודאי שכולם לומדים כאן את ההלכות, וכולם, אני מתאר לעצמי שבקיאים גם בהלכה, ויודעים לעשות את ליל הסדר כהלכתו, איך משיבים, מה עושים, מה אוכלים ומה שותים, באים פה הרבה חכמים שמלמדים אתכם, אבל יש עוד חלק, החלק הראשון הוא זה שאנחנו צריכים להיזהר בהבטחה שרבנו ארי הבטיח, הבטחה בעצם שהיא קודמת, כבר כתובה בדברי הזוהר הקדוש בפרשת כי תצא בדף רפ"ב עמוד ב' שכל מי שנזהר מחמץ בפסח, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. אז אני ברשותכם רוצה להסביר את המאמר הזה שכתוב בזוהר הקדוש, בסדר? תראו מה כתוב בזוהר. הזוהר הקדוש אומר, ראיה מאמנה, מרדה פיסה בזימנה דשדית עלי הולל שימורים, כולהו צריכים למהווה שימורים ונטורים מחמץ ושאור בכל, בכל שהוא. וכל מאכלים ומשקים כולו נטורים. ומן דנתרלון מחמץ ושאור, גופי יהיו הוא נתיר מיצר הרע לטאטא ונשמטי לעילה. שמעתם מה כתוב פה? מארי דפיסחא. יש גרסה מאנה דפיסחא. כאילו, גרסה אחת בזוהר הקדוש זה הגרסה שלפנינו. של מרא דפסחא, בעלי הפסח. מי נקרא בעל הפסח? אנחנו, עם ישראל, נקראים בעלי הפסח. אנחנו נקראים בעלי הפסח. אם אנחנו נקראים בעלי הפסח, אז אני מבין למה השכינה, למה הקודשא בריחו ובכל פעם האלה באים אלינו להתארח אצלנו. כי אנחנו הבעלים בחג, אז אם אנחנו הבעלים, ממילא הם באים כביכול להתארח אצלנו. יש גרסה אחת שאומרת לא מרא דפסחא. אלא מנה דה פסחה. מה זה מנה? בארמית? כלים. כלי הפסח. טוב, בין אם נגיד מארה פסחה, שאנחנו בעלי הפסח מגלל מצד הקורבן של הפסח שאנחנו מחויבים, או בגלל שאנחנו הבעלים על כל ההג הזה, כי היינו תחת עבדות ועכשיו אנחנו יצאנו לחופשים, אז ממילא נהינו אדונים לעצמנו. בין אם נגיד מנה דה דפיסחא, אומר הזוהר הקדוש, בזימנה דשאלית עלי וליל שימורים בשעה, בשעת ליל הסדר בפסח שמתחיל להעיר הערת המלכות שהיא נקראת ליל שימורים כולהו צריכים למעווה שמורים ונטורים מחמץ ושעור בכל שהוא כולם צריכים להיות שמורים? מה זה ליל שימורים? לילה שכבר הוא משומר מכל החמץ וכל השאור שלא ייכנס בתוך הבית שלי, כי יש לי הלכה שאומרת בא ייראה ובא יימצא. בא ייראה ובא יימצא, כלומר, אני נזהר באיסור חמץ אפילו ממשהו. אז אם אני אומר מרא דפיסחא, שזה בעלי הפסח, אז אני נזהר על עצמי. ואם אני אומר מאנא דפיסחא, אז הכוונה על הכלים. כלומר, לשים לב שהכלים צריכים להיות כלים כשרים לפסח. כלים שהם, אין בהם חשש. מה שצריך ליבון, טעון ליבון, עשו לו ליבון. מה שטעון הגעלה, עשה הגעלה, ולא זו בלבד. וכל מאכלים ומשקים, כל האוכל והשתייה שאנחנו אוכלים ושותים בפסח, גם הם צריכים להיות שמורים מחמץ ומשעור שלא ייכנס שמה. כשאתה לוקח את האורז, אתה לא בורר אותו פעם אחת, אתה בורר אותו שלוש פעמים. למה? בשביל שלא יהיה איזה חשש. שמע, אבל קניתי את זה מחנות כשרה לפסח, ואמר לי, הכל מבורר, אף על פי כן אני מביא את זה לבית, עוד פעם אני שומע, בורר את זה. למה? כי פסח, אני נזהר מחמץ במשהו. נו, ומי ששומר את כל זה, מה מובטח לו? אומן <אז> דנתירלון מחמץ ושעור. מי ששומר את עצמו, ואת כל המאכלים והמשקים שלו, שהוא נכניס לפיו, הוא שומר אותו מחמץ ושעור? אומר הזוהר הקדוש. ומאן דנתיר לו מחמץ ושאור גופי ונתיר מיצר הרע לטאטא ונשמטי לעילה אומר הזוהר הקדוש הגוף שלו יהיה שמור מיצר הרע שהיצר הרע לא יחטיא אותו ונשמטי לעילה וגם הנשמה שלו תהיה שמורה למעלה מהגיהינן כלומר אדם ניצול מי ששומר את עצמו מחמץ ונזהר, לא רע מי אלא לא נורא, אלא נזהר ומדקדק ומחמיר על עצמו, כמו שכותב בשו"ת מן השמיים של רבי עקמי מרבי, ששאל שאלות מן השמיים, ואמרו לו שמה, בסימן עין א' אני חושב, הוא אמר שמי שנזהר בכל החומרות האלה של פסח, מאריכין לו ימיו ושנותיו. סגולה לאריכות ימים. אדם שמחמיר על עצמו בפסח, איך כותב הגאון רבי חיים פלאג'י, אומר שאפילו אדם בא לחבר שלו בפסח ומציע לו לאכול תמרים, אגוזים, והוא לא רוצה, אומר לא יקפיד עליו. לא יקפיד. למה? לא, הוא אומר פסח, אשרי יושבי ביתך, כמו שאמרו בעלי המוסר, לך שמה שאנחנו אומרים במשנת איזה הוא מקומן בכל בוקר, הפסח <אז> אינו נאכל אלא בלילה, ואינו נאכל אלא עד חצות, ואינו נאכל. יכל להגיד, הפסח נאכל עד חצות. הפסח נאכל צלי, הפסח. למה אמר את זה בלשון שלילה? כי בפסח אדם קודם כל אינו נאכל. הפסח אינו נאכל. קודם כל את זה הוא לא אוכל ואת זה הוא לא אוכל ואת זה הוא לא אוכל. ואנחנו מדברים רבותיי, בדור שלנו, שאתה בא שמו, אתה בא לסופר, אתה בא למכולת, לחמניות כשרות לפסח. ופלים כשרים לפסח. ביסלי בלי קטניות. הכל כשר לפסח. כבר טעם לוואי, מה נשאר כבר? בורקסים כשר לפסח. איך בורקס כשר לפסח? הכל כפוח, אתה תפוחי אדמה, קמח, תפוחי אדמה. כבר נהיה, איך אומרים, זולות. מי שיכול לשמור ולא להכניס את כל הדברים האלה לבית, וגם כשהוא הולך לצאת, הוא יכול להביא איתו מצות, הוא יכול לעשות על האש עם אשתו והילדים. למה צריך ללכת לכל החנויות האלה ולקנות? קרפים וכל מיני עניינים, זה, לא אמרתי שזה אסור. אבל כל הטעם של פסח, כל האווירה של פסח כבר לא נשמרת. הילד שלך יודע להבחין כבר בין ופלות כאלה וופלות כאלה, כבר מה? המצה עושים אותה מצה, לא עושים אותה בצורה של בורקס. מקרונים כשרים לפסח, הוא אומר לך. בגלה כשר לפסח. שקידי מרק אשר לפסח. לא הבנתי מה, אנחנו כאלה לא יכולים להסתדר? ברוך השם, לא רק קמח ו... ותפוחי אדמה יש לנו, ברוך השם, מצות, תפוחי אדמה וביצים. ברוך השם, בורא העולם נתן לנו סלטים, יש הרבה דברים טובים שאפשר לאכול. והכל ביתי, מה שאדם יכול לעשות בבית שלו, יעשה בפסח שבעה ימים, השנה יש לנו שמונה, גם שבת, ישתבח שמו. אז אתה משתדל לעשות כמה שיכול לשמור את האווירה, שהאווירה של פסח תישאר בתוך הבית. נו, ויש לנו הבטחה. מה ההבטחה? שמור מיצר הרע למטה והנשמה שלא למעלה. מאיפה לומד את זה הזוהר הקדוש? מהפסוק. ויתמרבה לא יגור רע בגין דעה יתעביד גופי קודש ונשמתך קודש קדשים. ויתמהר ביצר הרע וכל זר לא יאכל קודש ויעזר הקרב יומת אומר הזוהר הקדוש מה זה לא יגורך רע? לא ישכון איתך יצר רע שנקרא רע כמו שכתוב בגמרא במסכת סוכה בית עמוד א' לא ישכון אצלך למה? ברגע שהגוף שלך נהיה קודש והנשמה שלנו נהייתה קודש קדשים איך כתוב בפסוק? מצות יאחל במקום קדוש אז כולנו מתקדשים על ידי אכילת המצה שאנחנו מכניסים מאכל של אמונה כמו שכותב הזוהר בתצווה קפ"ג אז ממילא הגוף שלנו נהיה קדוש והנשמה שלנו קודש קדשים מה כתוב אצל היצר הרע? וכל זר לא יאכל קודש והזר הקרב יומת אומר הרמק רבי משה קורדיברו היצר הרע מה החיות שלו? מה ההנאה שלו? ברגע שיש דבר איסור, אבל אם יש דבר מצווה, הוא לא יכול לקחת משם כלום, לכן נותנים לו מים אחרונים. מוציאים שערות מהתפילין, כמו שאומר הזוהר בפיקוד, נוטלים ידיים אה, בסעודה, אז לוקחים לא אחר כך מים אחרונים, נמצאים בחופה, שוברים את הכוס, וכן על זה הדרך. בכל מקום נותנים איזה משהו לסתרה אחרה, שיהיה להם איזה משהו. אבל בקדושה עצמה, אין לה מזון. ממילא, אומר הרמק, בזמן שהיצר הרע, המסתה, הוא הסמך הוא לא מקבל מזון כי שבעה ימים ושבעה לילות לא משתמשים עם החמץ, לא משתמשים עם היצר הרע ואדם מתקדש באוכל שלו ומתקדש בשתייה שלו ממילא הוא מסתלק היצר הרע ממנו הוא לא יכול להתקרב והיצר הרע שלו, אומר הרמק, מת ברעב אני הסברתי לפי הזוהר הקדוש והרמק האלה אני מבין למה רבותינו אומרים, הטור כותב שכשחל שבת חול המועד, מה אנחנו מפטירים בשבת חול המועד פסח? אה? Huh? עצמות היבשות, תחיית המתים. למה? כותב הטור בסימן תב קיבלתי מרב הי גאון שתחיית המתים תהיה בפסח. למה תחיית המתים תהיה בפסח? יש לי בזה כמה ביאורים. זה קשור גם לעניין של העקדה של יצחק, זה קשור לכמה דברים, אבל אחד הדברים לפי מה שאמר הזוהר הקדוש פה, זה מתיישב על נכון. היות והיצר רע מת ברעב, כמו כלשון הרמק, אז אם הוא מת והוא שורש המיטה, ברגע שהוא מת, אין חמץ, אין יצר רע, אין מוות בעולם, ממילא יש תחיית המתים. עכשיו, על דברי הזוהר הקדוש היפים האלה, זה המקור, כך כותב בספר מקדש מלך. כך כותב בספר של רבי צבי אלימלך מדינוב בהגאותיו על הזוהר, כך כותב הגאון ממונקאץ' בספרו דברי תורה ועוד, שדברי הזוהר הקדוש האלה הם המקור לדברי הבאר היטב. שהבאר היטב כותב וגם בסימן תמ"ז סעיף קטן א' וגם רבנו הקפחיים מביא את זה בסימן תמ"ז שהנזהר מחמץ ממשהו בפסח מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. מה המקור של הזוהר הקדוש? יש שרצו להביא לזה מה המקור של דברי הרבנו הארי, אז המקור שלהם בדברי הזוהר בפרשת כי תצא שקראנו עכשיו. אם כך, יש לזה גם רמז בשער הכוונות בדרושים שלו, בדרושי הפסח, בדרוש ד'. ומשנת חסידים, רבי עמנואל חייריקי עליו השלום, תראו מה הוא כותב במסכת, במסכת ניסן. גם הוא מביא את ההבטחה הזו, והוא גם כותב מפורש. והשומר פסח מחמץ כהלכתו ויחמיר בו בכל החומרות שמחמירים המחמירים יועיל לנפשו מאוד כל השנה. פה כבר זה לא כתוב ממש כמו שהבאי רטב מציג את זה. הבאי רטב מציג, הניזהר מחמץ בפסח מובטח לו שלא יחטא כל השנה. ואילו הרבי עמנואל חייריקי שמביא את הדבר הזה מרבנו אריה, איך הוא מביא את זה? יועיל לנפשו מאוד כל השנה. זאת אומרת זה לא הבטחה גבורה שלא יחטא אלא זה יועיל לנפשו. מה ההבדל אם בין כתוב כך או כתוב כך. קודם כל, זה שכתוב אצל הר... במשנת חסידים, רבי מנון כי השם ייקום דמו, רואים שכתוב שמה שיחמיר בכל החומרות שמחמירים. כמו, זה מזכיר לי את הרבי יצחק סגי נאור, הבן של הרעב"ד, שכותב, למה אדם לא זוכה שהילדים שלו יהיו תלמידי חכמים? הרי הנזהר, אדם שנזהר בנר, בנר חנוכה, אז זוכה לבנים תלמידי חכמים. נו, כולם מדליקים נרות חנוכה. אז רבי צחי סגי אומר, נכון, הוא מדליק, אבל הוא לא נזהר בכל החומרות שהוא יכול להחמיר. שמן זית לאכילה, תוך חצי שעה, וכן על זה הדרך. אז אותו דבר גם פה. יש לנו הבטחה שזה יכול להועיל לנפש מאוד. אתה יכול להתרומם מזה שאתה לא נוגע בחמץ, אבל זה כאשר אתה מחמיר בכל החומרות שיש. ככה הוא כותב. עכשיו, מה הגבול של החומרות? זו באמת שאלה, אבל ככה הנוסח בדברי רבי ינון אחריקי. השאלה... שהקשתה אשתו של רבי עקיבא איגר, ועוד. הקשו קושייה מאוד יפה. כולנו מכירים את הסיפור בגמרא במסכת שבת בדף י"ב על רבי ישמעאל, שרבי ישמעאל אמר, פעם אחת איתתי את הנר. יש גרסה אחרת בגמרא, איקא דאמרא, שביקש לעטות את הנר. יום אחד הרב קניאסקי, נכבה לו הכל. נכבה לו, הוא לא היה משתמש באור רגיל, הוא משתמש ב... אה, בגנרטור, והגנרטור גם הפסיק לעבוד. אז הוא הלך ליד הנר ללמוד. אז הוא רצה לבדוק האם ה... זה השומר שהוא שם אותו, האם באמת הוא שם לב אליו. אז הוא אמר לו, טוב, אתה תהיה השומר שלי? אמר לו, כן. אז באמצע הלימוד, הוא בכוונה בא כמעט להטות. עכשיו, הוא עשה את זה בכוונה. הוא אמר לו, סבא, סבא! שבס! אמר לו, לא, אני יודע, רציתי לבדוק באמת אם אתה איתי או שאתה <laughs> חולם. זה שם מייתה. מה הוא אמר רבי ישמעאל? כשיבנה בית המקדש, אני אביא חטאת שמנה. אז הקשתה הרבנית, אשתו של רבי עקיבא איגר, הקשתה קושי יפה. לכאורה, תוספות אומרים, אין הקדוש, הגמרא אומרת בחולין ה', אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכלל לידי צדיקים. אם אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכלל לידי צדיקים, אז איך רבי ישמעאל ביקש להטות את הנר? או אומרים תוספות את התירוץ שרבי אפרים אומר, כיוון שזה רק דווקא במידי דה מאכל. אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכלל ידי צדיקים בדברי אכילה. פה זה לא דברי אכילה, זה איסורי שבת. אז היא שאלה קושייה מאוד טובה. הניזהר מחמץ זה משהו בפסח, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. וכי רבי ישמעאל לא ניזהר מחמץ? ודאי שהוא ניזהר מחמץ, אם הוא ניזהר מחמץ ומובטח שאדם שהוא ניזהר מחמץ בפסח, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה, אז איך הוא ביקש להטות את הנר? הרי מובטח שלא יחטא. ועוד, בשאלות ותשובות תירוש ויצהר מוסיף עוד, איך עם ישראל חטאו בעגל אותה שנה שעם ישראל יצאו ממצרים ושמרתם את המצות, <laughs> הם שברו את המצוות, אז ניזהרו מחמץ, לא הספיק בצקם, מצא זו על שום מה, שהבצק הזה לא, לא הספיק להחמיץ אז, ש... ואותה שנה קיבלו את התורה, אותה שנה חטאו בעגל! הוא שואל, איך חטאו בעגל? הנה אני זר מחמץ ממה שהוא בפסח, מובטח לו שלא יחטא. יש על זה הרבה תירוצים, בואו תשמעו כמה תירוצים יפים. תירוץ ראשון, רבי אברהם פלאג'י מתרץ, הוא אומר דבר יפה. תוסות אמרו, כמו שרבי אפרים אמר מקודם, שמה זה אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכלל לצדיקים? במי דידי אכילה? בדבר שהוא של אכילה. אומר, איסור... שם אכילה זה דווקא דבר שהוא בכזית. פחות מכזית, אין לזה שם אכילה. ממילא, אומר רבי אברהם פלאג'י, תירוץ יפה מאוד. אומר, רבי ישמעאל, מה כתוב? הניזהר מחמץ במשהו בפסח מובטח לו שלא יחטא. כלומר, לא אם הוא שיעור כזית. אומר, לכן, מה שאמרנו על הקדוש ברוך הוא ותקל הצליקים במדידי אכילה, אכילה דווקא בכזית. מה שרבנו הארי אמר, שנזהר ממה שהוא חמץ בפסח, אה זה אפילו במשהו. אז אפשר לומר שרבי ישמעאל, שהוא היה לו איזה משהו של חמץ בפסח. הוא לא אכל כזית, אבל אולי בטעות היה לו משהו שהוא חמץ. אז הוא לא נזהר, לכן לא היה מובטח לו. כך רבי אברהם פלאג'י מתרץ. יש תירוץ אחר שמתרץ אותו השואל ומשיב, הוא אומר דבר יפה מאוד. הוא אומר כלל. הוא אומר, אכילה שתלויה בזמן, כמו אכילה ביום הכיפורים. או אכילת חמץ בפסח. חמץ, הוא נעשה רק שבעה ימים, אבל חוץ מהשבעה ימים הוא כבר מותר. יש אומרים, לדעת הרב עובדיה, ועוד מסכימים איתו, שכגון השנה, שחל שבת אחר כך, ואדם יש לו ויסקי שהוא מחר, יכול לפתוח את זה בבוקר, אחרי יום הקידוש, אחרי פסח, שבת שאחרי פסח. לא כולם מסכימים עם זה, יש כאלה שעושים תנאי שהחמץ יהיה, מוכרים אותו גם אחרי שבת, וככה יותר טוב לעשות. אבל מי שאיך אומרים, בוער לו הבירה, בוער לו, בוער לו המופלטה. אז לדעת הרב עובדיה, הדבר הזה מותר. בכל אופן, אדם כזה שיש לו מידי דאכילה, אומר, אומר השואל ומשיב, אכילה שהיא תלויה בזמן של שבעה ימים או אכילת יום הכיפורים, בזה לא נאמר הכלל של הקדוש ברוך הוא מידי דאכילה דאכילה. ככה הוא מתרץ. האיסור, הגאון ממונקץ' בספרו דברי תורה אומר תירוץ אחר, אומר דבר יפה מאוד. בפסח יש לנו שני איסורים. איסור אחד, יש לנו איסור שלא לאכול חמץ. איסור השני, זה לא רק שלא תאכל חמץ, אלא גם שלא ייראה ברשות שלך חמץ. למה? כלשון הגמרא בדף ו עמוד ב במסכת פסחים. שם ימצא גלוסקה יפה, אולי פתאום העצר הרע יעבוד עליך ויגיד לך, תשמע, בוא תטעם. מזמן לא טעמת כבר איזה עוגה טובה שם, עם קצפת, משהו טובה, בוא תטעם. עוקץ הדבורה. <laughs> שם איזה ריבת חלב. אומר, רב, אומר הגאון ממונקאץ', רבי ישמעאל ודאי לא אכל חמץ, אבל כשרבנו ארי הבטיח חניזהר מחמץ ומשהו, זה אפילו בבל יירא ובל יימצא וייתכן שרבי ישמעאל מצא בשוגג פתאום איזה ופלה אז אם פתאום מצאת איזה ופלה אז כבר אין לך את הברכה את ההבטחה שרבינו ארי הפציח זה הרי הבטחה הבטחה מיוחדת שלא ידע כל השנה כולה אנחנו לא רואים אנחנו כל הזמן אתה יודע כזה סגולה זאת לקחת כזאת, כזה דבר שנזהר מחמץ ומשהו בפסח מובטח לו שלא יחטא כל השונה כולה אפילו לפי הלשון של רבי מנואל חריקי יועיל לנפשו מאוד כולנו רוצים שיהיה לנו תועלת לנפש זמרי הזוהר הקדוש הגוף שלו נעשה קודש הנשמה שלו נהיית קודש קודשים אומר הגאון ממונקאץ' זה רק כאשר אדם נזהר גם מבל ייראו ובל יימצא שלך אי אתה רואה אבל של אחרים ושל גבוה אין בעיה, שלך היא אתה רואה, כלומר <אח> שלך היא אתה רואה, כשהולכים לכותל יש לחם בדרך, אז מה, אבל זה לא שלי, שלך היא אתה רואה, אבל של אחרים אתה יכול לראות, של גבוה אתה יכול לראות, זה לא שלך, אם זה לא שלך ממילא אין איסור. בל ייראה ובל יימצא ברשות שלנו, אומר הגאון ממונקת שאצל רבי ישמעאל ברשות שלו כן נמצא שם חמץ זה אוקימתא, כן? למדנו מפה כמה חשוב שאדם לא ישאיר חמץ, ומי שיש באפשרותו, זו ההמלצה שלי, מי שיש באפשרותו להוציא את כל החמץ בעין, זה הנכון ביותר. מה נשאר לך? בקבוק אחד ויסקי? תביא את זה השבת לכולם, תחלק לכולם. אחרי הקידוש בבית הכנסת, תביא את הסוג'אלה. מה נשאר לך? כמה ופלות, כמה ביסקוויטים, כמה מקרונים, כמה דברים? במקום לשמור את זה ולמכור את זה בחמץ, במכירת חמץ, במקום זה, תוציא את זה לגמרי. זה היותר טוב. מי שיכול ומי שיש באפשרותו, תשמע, מי שיש לו מלא כמויות, לא דיברתי, מי שיש לו מעט, כמה בירות, כמה שתייה חריפה, דברים כאלה, כדאי שאדם ישתדל לגמור אותם השבוע ולשרוף את החמץ. ספר לכם סיפור שבדידי אבה עובדה. לפני 13 שנה. כמעט, כבר 14 שנה יהיה עוד מעט, אבל עבר את ה-13. הלכתי עם רעייתי באייר. נסענו, הלכנו. הגענו לאיזה חנות במרכז, כבר עבר איזה חודש מפסח. אז אני שאלתי את בעל הבית, לקחתי ביסלי, זוכר עד היום, היה ביסלי בצל, ביסלי גריל, לקחתי של בד"ץ, עדה חרדית. אמרתי לו, תגיד לי אדוני, אתה מחילה, מכרת את החמץ? הסתכל עליי, אומר לי, תשמע, צדיק, לא אכשיל אותך? כל שנה בא פה חב"דניק, בא פה עם דף להחתים אותי? השנה החב"דניק לא בא. אמרתי לו, תגיד, זה סחורה חדשה או לא? אומר לו, כל מה שאתה רואה פה, הכל זה מלפני פסח. זאת אומרת, הכל זה חמץ שעבר עליו הפסח. שאסור באכילה, אסור בהנאה. אתם מבינים מה זה? אדם הולך עכשיו לקיוסק אחרי פסח, הולך לכל מיני מקומות, אני לא מדבר איתכם על מקרים שקרו בפסח עצמו. הרבה אנשים יוצאים גם מפה, גם מהמרכז, גם מהדרום, כולם הולכים לצפון. ממלאים את הכנרת, כל הכנרת מלאה, אני גרתי שם, תשע שנים, בעוונותיי. <laughs> אז אני זוכר, בפסח, שמע, אני מספר לך סיפור אמיתי, בא אליי משגיח כשרות, הוא אומר, תשמע, אנחנו לא יודעים מה לעשות. יש חנויות מוכרות לחמניות, כשרות לפסח, המבורגר, המבורגרים, כל מיני דברים, וכן על זה הדרך. עכשיו, בגלל שיש פיצוץ של אנשים, יש ים של עבודה, נגמר, נגמר ה... לא, נ... נגמר המחבטים של הכשר. נגמרו המחבטים של הכשר, על המזל הלך לעשות ביקור המשגיח כשרות. בדיוק באותה שעה, הוא שם כל הזמן, יורד, הוא רואה באמצע בשיא העבודה כמה מאות אנשים, שלוש מאות אנשים בערך ככה היה, ככה הוא סיפר לי, כמה מאות אנשים היו מאחורה ויש לך שמה מחבטים של חמץ בפועל שמכינים פיקניק לאנשים, שמכינים המבורגרים לאנשים <פוש> ומדבר <פוש> איתך אנשים דתיים אוכלים חמץ בפסח הוא התקשר אליי <פוש> משם אומר לי כבוד הרב מה לעשות? אמרתי לו, תסגור לו הרגע את העסק. קודם כל, תסגור לו את העסק. קח לו הרגע את הכשרות, תסגור לו את העסק. ברגע שאין כשרות, אף אחד לא יקנה ממנו. ההוא ניסה, עשה תחנונים, שמע לו תחנונים, שמע, לא יכלתי, שמע יכלתי, לא עזר כלום. היה חייב לעשות גדר. הסיפור הזה התפרסם בכל טבריה. אתה מבין? אנשים העיקר קונים אוכל מוכן בבקר. על אוכל לא מוכן, לפני פסח אנחנו עושים וידוי. על אוכל מוכן בפסח עצמו? הוא שאמרתי לכם מקודם, אדם בפסח ישתדל לשמור על האווירה של פסח ולא לקחת אוכל מוכן. לא לקנות אוכל מוכן בפסח, בשום מקום, אני לא בא להרוס פרנסה של אף אחד. אבל אני רק אומר לכם שזה היותר טוב שאדם ינהג בבית שלו. אפשר לצאת לכל הטיולים בפסח, אבל קח איתך אוכל מהבית, קח איתך צדניות, קח איתך בשרים, הכל, כל דבר. היום הרבה אנשים שואלים על הרבה דברים של כשרויות של פסח. פעם באמת לא היה צריך כשרות להמון דברים. לצימוקים לא היה צריך כשרות. להמון דברים לא היה צריך כשרות. אבל על היום, כל דבר יש בו בעיה של כשרות. הצימוקים, יש הרבה ששורים אותם בתוך מים עם, עם, עם קמח. אז אם היה בפנים קמח, מה הדבר הזה נקרא? זה נקרא חמץ לכל דבר. הבשר המעובד עובר עיבוד. אם הוא לא כשר לפסח, יש בעיה לאכול אותו. כנ"ל העופות על זה הרבה דברים. הרבה הדברים שאנשים, אני לא מדבר עכשיו על אדם שקונה בשחיטה פרטית או דברים כאלה כל השחיטה שאנחנו קונים אותה, שחיטה תעשייתית חייב שיהיה על זה פלומבה כשר לפסח, אם זה לא כשר לפסח אנחנו בבעיה גדולה אני איך? אני כן קריף, קריף. כל הדברים היום, תדע לך, כל הדברים היום התעשייתי כל הדברים לא, בעיקרון לא. בשר טרי בעיקרון לא צריך כשר לפסח. אבל אני אומר לך שכעיקרון שש... אדם ייקח לעצמו, אם יש לי הכל כשר לפסח, לא אמרתי לך עכשיו אקונומיקה כשרה לפסח. לא אמרתי לך עכשיו נייר טואלט כשר לפסח. אבל כמה שאדם יכול יותר להחמיר על עצמו בדברים האלה של פסח, הרי שכרו כפול מן השמיים. תראו איזה הבטחה יש פה. יש עוד תירוץ שכותב אותו בשאלות ותשובות תירוש ויצהר. הוא אומר דבר יפה מאוד. הוא אומר, תשמע, ואני מאוד התחברתי לתירוץ שלו, ולכן הבאתי אותו אחרון גם. אף על פי שיש עוד תירוצים, אבל התחברתי מאוד לתירוץ שלו. הוא אומר, הניזהר ממה שהוא חמץ בפסח, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה, כתוב איזה חטאים? לא. הוא אומר, אדם שיתקדש בפסח לא להכניס מה שהוא חמץ, הוא ייזהר, הקדוש ברוך הוא ישמור אותו מחטא. של דבר מאכל של איסורים, אם זה מאכלות אסורות, אם זה תולעים, אם זה תבל, אם זה שביעית, אם זה אורלה, כל הדברים, אם זה בשר וחלב, כל מיני דברים אחרים ששייכים, אז זה הקדוש ברוך הוא שאומר אותו. כלומר, רבי ישמעאל, מה כתוב אצלו? אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכלה לידי צדיקים, אז מה שאלנו, איך הוא חטא, איך, איך הוא רצה להטות את הנר או איתה את הנר? זה לא מדובר בדברי מאכל. אז באמת יש לנו פה הבטחה של רבנו הארי, וזה זוהר מפורש כמו שקראנו פה, שהנזהר ממה שהוא חמץ בפסח, מובטח לו שלא יחטא כל השנה כולה. נו, מי לא רוצה את זה? כולנו רוצים את זה. אז זה חלק אחד שאדם ישים לב. החלק השני זה להיות רגועים בליל הסדר. והקדוש ברוך הוא מזמין לאדם ניסיונות שהוא לא יהיה רגוע בליל הסדר. למה? כמו שאמרנו, היות והלילה הזה הוא לילה קדוש מאוד. לילה שהקדוש ברוך הוא משפיע בו הערה גדולה כנגד הערה הגדולה גם הקאלי רוצים לבוא ולהתגרות. אספר לכם סיפור אמיתי שהיה בזמן הרב הקדוש אוהב ישראל מאפתא. אפתירוב. <אב>, מסופר עליו, לא סתם קראו לו אוהב ישראל, הוא היה אוהבן של ישראל. זכיתי להיות על הציון שלו. רבי אברהם השיל מאפתא. הוא קבור באוהל של הבעל שם טוב. מי שפעם היה אצל הבעל שם טוב, ממש קבר על ידו קבור הרבי מאפתא. היה איש קדוש מאוד, הוא היה תלמיד של הנועם אלימלך רבי אלימלך מליז'נסק, הוא זכה להאריך ימים גם. מסופר עליו שהוא היה מאוד מקפיד על העניין של מצות מצווה. מה זה אומר מצות מצווה? מצות שאופים אותן בערב פסח אחר הצות היום. זה עניין גדול מאוד. לפי מרן בשולחן ערוך בסימן תנ"ח, יש בזה עניין גדול. שיטת רש"י בסידור שלו, רש"י בסידורו כותב, כך מובא גם בספר הפרדס, רש"י אומר שמצות שאדם, מצות של מצווה, אם לא עשה אותם אחר חצות היום, לא יוצא ידי חובתו אפילו בדיעבד, שיטת רש"י. להלכה אנחנו לא פוסקים ככה, אבל מי שיכול לצאת ידי חובת רש"י, הדסים גם עושים, הדסים של רש"י, לא? התחילו לעשות בשנים האחרונות, שמשולשים שלוש שלוש מכל, מכל אחד. אז אותו דבר, יש עניין לעשות מצות מצווה. הוא מאוד הקפיד בדבר הזה. מאוד מאוד הקפיד. מצות מצווה, ובזמנם לא כמו היום, שאתה הולך קונה את הקמח, הוא היה הולך, שומר על זה, שומר על כל החיטים, הולך בגידול שלהם, בקציר. כל השנה היה סביב, סביב החיטים של פסח. ואתם יודעים, אמר אל דיסקין, כל השנה, איפה היה שומר את, ה, את המצות שלו, את החיטים, היה שומר אותם על יד הערובה. הוא אומר ככה, הוא אומר בתקרה. הוא אומר ככה זה שמור. אף אחד לא יגיע לזה, לא ילדים, לא אנשים. הוא מגיע ערב פסח, מוציא את זה משם, לוקח את זה לרחיים, טוחן אותם, ככה הם עושים. והנה, גם היום הרבה אנשים עושים עבודת יד. יש בירושלים הרבה מקומות שקוראים לזה רוטלים, רוטלים. טוחנים את הקמח בעבודת יד. וזה דבר גדול מאוד, מי שזוכה לעשות כאלה מצות. זה נפלא מאוד. והנה, האוהב ישראל מאפתא, אחרי קרוב לשנה שהוא שומר על כל החיטים, הגיע ערב פסח, אחר חצות היום, הלך טבל עליו ונסתפג הכין לו שלוש מצות מהודרות, הכי יפות שיש, עגולות, מיוחדות, לקח אותן, שם אותן בתוך הנרתיק ושם אותן בחדר. חדר כזה ששם שמים מצות, ולא רק המצות האלה, יש עוד מצות. עכשיו, לאף אחד אין את המפתח שם. יש לרבנית ולגבאי, זה מה יש. הרב הביא את המצות האלה לגבאי, אמר לו שים אותם בצד, שכשאני אחזור מבית הכנסת, אני אסדר את הקערה, נשים לי את השלוש מצות המודרות האלה. זה מצות שנערפו על פי הכוונות. והנה ערב פסח, שעה שהרב היה קורא בסדר הקורבן, קורבן פסח, איגרת של רבי שמשון מאסטרופוליה. מ"ב מסעות של הרמב"ן, כל הסגולות הנפלאות שיש עוברים הגבאים של הצדקה של העיר ודופקים בדלת של הרב ומבקשים מצות לעניים שעדיין אין להם מצות הרב היה לומד, הרבנית לא הפריעה לו אז היא אמרה, חכו, אני אלך להביא לכם נכנסה לחדר, ראה, יש שם, ראתה יש שם כמויות של מצות אמרה להם, כמה אתם צריכים? שלוש מצות, תביאי איזה ברכה. חיפשה איפה יש לה, מקום שיש שם שלוש מצות. מצאה בדיוק את זה מול העיניים, את המצות המודרות של המצות מצווה שהרב עשה והכין בעצמו בדחילו ורחימו. את זה, היא לא יודעת, את זה היא לקחה והביאה את זה לרב. הביאה את זה לעניים, לגבאים. הם לקחו את זה, המשיכו הלאה. והנה, אחר כך, כשצריך לבוא לסדר את הקערה, אז הרב אומר, תביאו לי את המצות. אז הגבאי הולך, לא רואה שם את השלוש מצות המדוברות. קורא לה רבצין, אומר לה, רבנית, גיברת, אולי את... מה, איזה מצות? מה? זה המצות של הרב? וואי, מה אתה מדבר? הלכתי, הבאתי את זה לעניין. אל תשאל, וואי. טוב, מה נעשה עכשיו? טוב, בוא ניקח שלוש מצות אחרות, אולי הרב לא ישים לב. לקחה שלוש מצות אחרות, שמה את זה בעטיפה שהייתה, והביאו את זה ככה לשולחן. הרב מסתכל, לא מדבר כלום. אה, איזה מצות מודרות יש לי. אה, השתבח שמו, כולו שמח, כולו עליז, מודה לקדוש ברוך הוא שנתן לו את הלילה הקדוש. אה, מה היינו עושים במקומו, תגידו לי, אה? מה היינו עושים? הייתה נשארת על השולחן בכלל? לא יודע אם הייתה מעיזה להישאר בכלל. אבל תראו איך ככה התנהג הרב ישראל מאבטא. לקח את השלוש מצות האלה, שם אותם, אומר אברהם, יצחק, יעקב, כתר, חוכמה, בינה, חוכמה בנדעת, שם, ממשיכים הלאה. נגמר כל הלילה, <קש> מותק. הרבנית אומרת לגבאי, המשימה הצליחה, בעלי לא שם לב, הרב לא שם לב, המשכנו הלאה. והנה רבותיי, אחרי החג, שבעת אחרי שבעת ימי החג, אחרי הפסח, באים זוג מאותה עיירה באפתא, מגיעים לרבי הקדוש ואומרים לו כבוד הרב אנחנו רוצים לסדר, יש לנו דין ודברים בינינו, ענייני גיטין, ענייני קידושין <laughs> מה קרה גיטין? מה רק עכשיו היה החג? מה לא קנית, לא, לא קנית לתכשיט? אמר קניתי לה, אז מה? אל תשאל, אני יש לי חומרות, כל מיני חומרות שאני רגיל מבית אבא ואשתי לא מוכנה לקבל את החומרות שלי, מצאה שרויה, מכינה לי קני דלח, מכינה לי דברים, כל מיני עניינים של חומרות הרב אמר להם תישארו פה, תשבו פה קרא לגבאי, אמא לא הולך תקרא לרבנית ואז הוא קורא לרבנית ואומר לה הרבנית רבצין, רבצין תספרי לזוג הצעיר שיושב פה איזה מצות בעליך חל בליל הסדר כמעט התעלפה אמר לה אל תדאגי זה לתועלת תספרי לא אעשה לך כלום ואז היא סיפרה ממש את כל הסיפור שהיא חוותה כל מה שהיה איתה ואז אמר להם הרב תראו שאני אפספס מצות מצווה מהודרות בליל הסדר זה לא קרה מעולם לא שבאתי לאשתי לא ואמרתי לה שמתי לב אני מוחה לך ודאי לא צעקתי עליה לא די שלא אמרתי לה כלום אלא התעלמתי פעמים שאתה מתעלם הם עשיתי כאילו זה המצות ותאמינו לי, ידעתי שזה לא המצות שלי, ואף על פי כן ישבתי ושמחתי ושמחת בחגיך. אתם עושים ויכוחים על משהו של חומרה של חומרה, שבכלל זה לא איזה משהו שרוב הפוסקים מתירים בכלל מצה שרויה? על זה אתם מדברים? הזוג הבין את המסר והמשיך הלאה. אתה מבין, זה, זה, זה נקרא ליל פסח. ליל פסח זה לא משנה, אי אפשר לדעת. איזה אטרקציות יכולות להיות? קנית חליפה חדשה, בא הבן שלך הקטן, הנכד, בא בום, שפך לך את כל היין. התלכלך לך החרוסת, אגיד לכם על עצמי, לא זכור לי שנה אחת מאז שהתחתנתי, לא זכור לי שנה אחת, שנשאר לי בגדים נקיים בליל הסדר. ובהרבה פעמים אתה בא עם חולצה חדשה לכבוד החג. לבוקר כבר צריך להחליף חולצה. למה? פה הילד שופך עליך זה, שם החרוסת נופלת עליך, סילן, פה מה יעזור? תגיד לו, תיזהר, שים לב, יש פה כוס יין, כולם שימו לב. זה רבותיי, זה נקרא נזהר מחמץ בפסח. הנזהר מהכעס בפסח, נזהר מכל הדברים האלה. אני אומר לכם, אני זוכר את עצמי, שנה שעברה, לפני שלוש שנים גם, כמה פעמים, אני החלפתי בליל הסדר עצמו, החלפתי פעמיים חולצה. כבר לא היה אפשר, כמרוב שהייתה דביקה. תאמין, פה הוא ספח עליך משם, אחר כך זזת... אה? לא, ישתבח שמו זה הילדים הצדיקים. כולם רוצים לשבת ליד אבא בליל הסדר. אתה לא יודע על המעסקית של הפתעות למטה. בטח. תבין, את ההסבה אתה יכול לשתות בלי שום בעיה. אבל איך אתה לא תכעס בליל הסדר? זה אנחנו צריכים לשים לב. לא משנה מה יהיה. לא משנה מה אישה תגיד. לא משנה, כן קנית לי, לא קנית לי, זה לא תכשיט בדיוק, כן זה הבגד בדיוק. אין טענות בליל הסדר, לא לבוא בטענות לאישה, לא לבוא בטענות לילדים, ותהיו מוכנים, אה? הם שסתרי, שיהיה לכם ביד. אל תחשבו שלא הולך להיות... אה... כל אחד בורא עולם מזמין לו. אחד הולך עושה אצל הסבא שלו, אצל סבתא שלו, אצל ההורים שלו, ואז יש מלא נכדים, יש מלא אנשים, עד שרק יושבים לעשות את הכיסא אחד, אמר לי, שעתיים מהרגע שבאים לבית הכנסת, מהבית הכנסת שעתיים עד שהוא שותה את הכוס הראשונה של הקידוש. שלא נדבר, הוא אומר, כזית ראשונה! אוכל לפני חצות לילה, בדוחק, עד שהוא מספיק לאכול את זה. הוא אומר, אבל הוא לא כועס. למה? כי ליל פסח לא שייך כעס. אף פעם לא שייך, אבל כל שכן בליל הסדר. לא משנה איזה אטרקציות תהיה, לא משנה מה ילדים יעשו, לא משנה מה אישה תגיד. לא הכל, אתה תהיה חייל. ליל הסדר תהיה לוחם. מה? אתה נלחם ביצר הרע, שהיצר הרע לא יכשיל אותך בעמון הכעס. אין, לא משנה, ואם מה? ליל הסדר, לילה שאני שואב ממנו קדושה לכל השנה כולה. איך? בזה שאני אאמין בקדוש ברוך הוא. שאני אכניס מצות כאלה לליל הסדר, מה שווה עכשיו? אדם ייקח מצות מצווה הכי מהודרות! אבל הוא רב עליהן. אני זוכר, יש... עד היום יש כאלה מאפיות בירושלים. בשביל לקבל שלוש מצות, אני לא מדבר על המחיר שלהם גם, גם בבני ברק אותו דבר. כל מיני ריכוזים. אתה יודע מה זה? אנשים רבים, תביא לי, אני הייתי בתור, אני הייתי פה. אין בעיה, אדוני, היית בתור, קח, תפאטלתי, תיקח. קח עשר מצות גם. אל תכעס בדרך. אתה רוצה להכניס מצות מצווה, מה זה מצות מצווה? מצות של אמונה. איך אתה אומר מצות של אמונה ואתה רבת על המצות האלה? בדיוק נשאר הקילו האחרון, בדיוק נשאר, כולם רוצים. למה תיקח קילו? קח שלוש מצות, תן לאחרים גם, שגם הם יזכור. מגוד זכר עיניו, שזכי נמי לחברה. יש לך משלוש מצות מודרות, תזכה בהם גם את האחרים. העיקר שכל הלילה יעבור עלינו ברוגע, בנחת, בשמחה. כן, מה רצית לשאול? מי שלא, מה, הוא מאבק מה, מי שלא, מה? מי שכועס, שלא יכעס. כי פסח, אתה אומר, מחלה זה אסוותה, אוכל של רפואה, הכעס זה שורש לכל המחלות. אתה אומר, מאכל של אמונה, אז אסתר תדה סתרי, אם אתה רבת עם אדם, לא התחס שלו, אם אדם רב על המצות, אז זה לא מצות של אמונה, זה מצות של כעס. מה שייך? מה שייך בכלל? מה שייך? נסיים רבותיי, במה שכתוב ברבי אליעזר הכליר. הכליר כותב על חודש ניסן שבו פתחנו החודש אשר בו הישועות מקיפות אז אני ביארתי בסייעתא דשמיא וראיתי אחר הרי שנים ראיתי שהרב הקדוש מבורקי אומר את, את הדברים האלה אבל זכיתי לכוון להם מלכתחילה הוא אומר מה אמרנו מה זה החודש אשר בו הישועות מקיפות הפשט מה זה מקיף? מסובב נכון? יפה אבל אפשר להגיד מלשון החנוונים מקיף מה זה החודש אשר בו ישועות מקיפות? חודש ניסן, בורא עולם נותן לנו בהקפה, גם אם אנחנו לא ראויים, בורא עולם משפיע עלינו שפע על זה שאנחנו הולכים לקיים את המצוות. כמה החודש הזה הוא חודש מיוחד? ננצל אותו, נרים אותו, השבת קודש הזו, שבת הגדול, נעשה אותה באמת גדולה, כמו שכתוב בראשונים, שאחד הטעמים למה נקראת שבת הגדול? כי מעריכים בו בדרשות. אז אנחנו כבר עכשיו הארכנו, ערב שבת הגדול, עשינו גם עוד כמה דקות. לעשות, איך אומרים, שבת הגדול, לשבת כל אחד, לחזור טוב, על כל ההלכות של ליל הסדר, לשים את הדגש על זה. כל אחד ישתדל להכין משהו, סיפור יפה לליל הסדר. סיפור יציאת מצרים שיש שגוע על הלשון שלנו. ולא רק לקרוא את ההגדה כטקסט, אלא ממש, שאדם ידע טוב לספר את הסיפור. כי ככל שאנחנו נספר את הסיפור טוב, נוכל לרתק את הילדים, להושיב אותם, והמלצה שלי, שאני אומר לכם, היא עובדת יופי, זה לא משנה באיזה גיל, מגיל קטן עד גיל 13 זה עובד טוב, גם יותר גדול, גם, גם יותר גדולים. לישון ערב פסח, שעתיים שלוש, ולקנות הפתעות לילדים, רבותיי, לשים לב, לא דברים של מוקצה, אם זה דברים של מוקצה, לתת להם את זה רק אחרי פסח. להביא ערימות, רבותיי, בכמה מאות שקלים תקנו, אם זה מכוניות, אם זה כל מיני דברים, פלי מובילים, כל מיני משחקים, להביא ילד שיושב, ילד שאומר את האגדה, ילד ששואל שאלות, ילד שאומר חידושי תורה, ילד שעונה תשובות, כל הדברים האלה, אתה מוציא פרס, אתה נותן לו, אתה מוציא פרס, אתה נותן לו. זה, רבותיי, מעשי כל הלילה, אני אומר לכם. ילדים קטנים, הבן שלי, בן שש, הוא אומר לי, אבא, אמר לי השבוע, אבא, אתה יודע איזה חג הכי יפה? אמרתי לו, איזה? הוא אומר לי, חג פסח. אמרתי לו, למה חג פסח? הוא אומר לי, שותים הרבה יין ומקבלים מלא הפתעות. אתה מבין? יש יין, כאילו מיץ ענבים. אתה בקידוש, כמה הוא מקבל כל פעם? מעט, לא? פתאום הוא מקבל ארבע כוסות. לא ארבע גביעים שהם חלקו להם בגן, איזה משהו קטן. תן לו, תן לו שישתה, שישמח. הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו בעזרת השם. שנזכה שהליל הסדר יעבור עלינו באהבת השם, בדבקות בהשם, שנקבל את כל ההשפעות הטובות, בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו אמן ואמן. רבותיי רגע אחד לפני, יש כאן באזור, פה באזור של המקום הקדוש הזה, יש משפחה, כן, שאין להם אוכל לשבת, ודאי אין להם אוכל לפסח, מי שיכול לתת את היד שלו לעזור יפנה לרבי אפרים, או לרבי אברהם, לגבאים, לתת להם, ושכרו כפול מן השמיים. זה מה שהביאו לי עכשיו, זה מה שאני אמרתי, לשם שמיים. רבי חנניה בן הקשייה אומר, רצה, אה? כן. אמרכם על כל בריאותיו ברוך הוא צחמו על שלמה שלה מרוחמת. רינה בת. חנה? איך? ריחנה, רוח השם תנחנה בגן עדן וכן ירצון ונאמר אמן רבי חנה מרקשו אומר יצא הקדוש ברוך הוא זכות ישראל וכך יבוא אליי מתורם שנאמר אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר לא, זה לא שלנו זה. זה שלנו. לא הגענו לזה פה. ננס. לא זה, אמן, לא רציתי לשיר את זה. נכון ליבו? אני רוצה לשיר. נכון ליבו. אמן, חזקים וברוכים תהיו להשם. כן. לא כדאי לקחת. היום, לא... אז זה לא נורא, זה יכול להישאר. יכול להישאר, כן. זה יכול להישאר, לא להשתמש בזה. מה? השאלה כמה אתה נותן. זה תלוי בזה. אין שיעור, בהלכה אין שיעור לקמחא דפיסחא. אפשר לכוון. בטח מה זה אפשר? למהדרין.